חמודי, תחזיר את הפרח לפני שאני קופץ עליך. פבלו, פואגו. ילד, בוא חמוד. בוא נשמה. בוא חמוד, בוא. יש לך שיער יפה, חבל. זה שלך? יופי, אתה אוהב אותו? אז תחזיק חזק. תחזיק, תודה. אוקיי, הנה זה בא גבירותיי ורבותיי. הסיום הגדול, אללה איסטור, עכשיו מתחילה הרוח. אני פה על מפרס, אני אתן... שורה ראשונה תרימו את הידיים, כל הקטע הזה. אני צוחק, ילדים. זה לא שאם תרימו את הידיים זה יעזור לכם. אללה, הופ. אללה איסטור. ביוטיוב הקטע הזה נראה נמוך בהרבה. אללה יסתר באמת, אללה יסתר. תבואי לכל הופעה לשם. אללה, הופ. פבלו, אתה יכול לעמוד פה? פנים לקהל, מעולה. טיפה יותר אחורה. תודה. יופי, פבלו, יופי. יופי. מעולה. ראש חזק. יופי. סליחה. וואו, פבלו, איזה שיער, אה? חבל על הזמן. אבל אתה רוצה עצה קטנה בין גברים? Head and shoulders. חבל, זה שיער יפה. לא משנה. פבלו, לפידים? תודה. ופבלו, אני צריך שתעמוד מאחוריי. תשמור לי על הגב, כשאני עומד אתה נותן לי את המצית, בסדר? תודה. הנה אני בא. פבלו, אולי עדיף להוריד את המצית לפני ששנינו מתים. אל תדאגו, ילדים לא הבינו. ואם הם הבינו זה בטח לא אשמתי. שהוא יפליט שהגז... הנה אני בא. עכשיו אתה מצלם מהזווית שלך, זה נראה כאילו אני יולד אותו. אחרי זה אתה תשים את זה ביוטיוב, אמא שלי חושבת שאני פה בחופשה. לא משנה. הנה אני בא, פבלו עיניים על הגב, כל שאר הקהל. פבלו, בלי ידיים! והצד שלהם זה נראה כאילו אני הבובה ואתה מפעיל אותי. בואו למופע רגיל פעם. וואו. אוקיי, הנה זה בא. הלאה, איסטו. לא, רגע. זה קצת מפחיד, אז כדי לוודא שאני לא מסכן את החיים שלי בשביל כלום, אם לא אכפת לכם, כולם ביחד, כשאני עולה, תנו איזה וכשאני עומד, עולה אחד, נדע שאני לפחות מסתכן בשביל מישהו. הנה זה בא. פבלו, אתה מריח את הפחד? אני צוחק, סליחה. פבלו, בוא תעמוד, תשמור עליי. הנה זה בא. כולם ביחד, לא עזר בכלל. זה עדיין מפחיד. פבלו פואגו. מעולה. פבלו, מעכשיו, מי מביא לפבלו משקפי שמש? החיים שלי תלויים בזה, אני צריך משקפי שמש. מהר, מה מישהו משקפי שמש? הנה זה בא. פבלו, משקפי שמש, יופי. ארנק. מי מביא לפבלו ארנק? מהר, אני צריך ארנק. לא יודע, זה עובד. יופי, פבלו, אתה עומד כאן ומסתכל לי על הגב, עיניים על הגב. אם באיזשהו שלב, לא משנה למה, הגב שלי נהיה גדול מאוד, אתה תופס. אל תצחקו, זה לא מצחיק. לפני שבועיים עשיתי את המופע בחולון, אני נפלתי, המג'נון ברח. זה לא מצחיק, חבר'ה, אני הייתי 4 שבועות בבית חולים. שיא הרצינות, אז קצת איזה, עיניים. יאללה, אז אתם יודעים חשבון, תפסיקו, זה משל. זה, הזקנים שלך בובות, עושים לי זה. גבר, תשתף פעולה, נו, יש פה... הנה זה בא, גבירותיי ורבותיי, הסיום הגדול, פבלו. תודה. לפני שאני מסיים, חשוב לי לשאול פעם אחת, עד עכשיו נהנתם? כולם ביחד, היה כיף וצחוקים? גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להגיד לכם שהייתם קהל מדהים עד עכשיו, אבל מילה אחת ברצינות, לי קוראים אסף, המופע שראיתם פה, בחצי שעה 40 דקות האחרונות, המופע שלי, המופע אסף אנד רול, הוא המופע שלי, האומנות שלי, אבל זה גם הפרנסה שלי. היום התחיל באילת פסטיבל של תיאטרון רחוב. איפה שלא תסתובבו, תראו מופעי רחוב כאלה. אם המופע הוא טוב, אם המופע הצחיק אתכם, נהניתם ממנו, אתם יודעים איך זה עובד, אף אחד לא משלם לנו לעשות את המופעים האלה, הם רק נתנו לנו במלון, הביאו אותנו באוטובוס, זה היה נהדר. אבל אם נהניתם, מי שמשלם על המופעים האלה, כמו בכל העולם, זה הקהל שראה, נהנה, צחק, ובסוף בא ושם את התרומה שלו בכובע.
פתאום לא מצחיק. ברוך הבא לישראל, מה שנקרא. גבירותיי ורבותיי, אתם יודעים איך זה עובד, אני לא הולך להגיד שום דבר. אני רק חושב בכנות, בזריזות, שהמופע שלי שווה לפחות 20 שקלים מבן אדם. לא כולם ביחד, אל תעשו לי מקפיד. אני חושב שבימים כאלה, כשהפסטיפח עולה 140 שקל לכרטיס, 20 שקלים למופע כזה, עם אקרובטיקה וג'אגלינג והכל, אני חושב שזה שווה את זה. אם אתם משפחה, 50 שקלים, נראה לי זה מציאה. אם יש לכם בלב, יש לכם בכיס, אני אקבל גם שטרות של 100. אבל חשוב לי דבר אחד להגיד, אם יש כאן מישהו ש20 שקלים או 10 שקלים, זה גדול עליו. אל תסתובבו ותלכו בסוף המופע. תבואו, תגידו שנהנתם, תלחצו את היד, והמופע הזה הוא מתנה ממני אליכם, כי ככה זה תיאטרון רחוב, זה בשביל כולם. אל תמחאי כפיים, זה מעודד אותם. במחיאות כפיים לא הולכים למכולת. חברים וחברות, רק דבר אחד תזכרו מכל זה. זה לא משנה אם תשימו הרבה או תשימו מעט, אז תשימו הרבה. סבבה? כי כמה שתשימו יותר, ככה יהיה לי יותר. הנה זה בא, בואו נסיים את זה יפה. יודעים מה? נעשה את זה יותר יפה. תעשו מזה קונצרט רוק, כולם ביחד. ידיים באוויר. אני רוצה לראות את הידיים של כולם. כולם. כן, אתה לא תהיה קשוח מדי. ידיים באוויר. שתי ידיים באוויר. כולם. כולם. ותעשו מזה גאנז אנד רוזס. תעשו מזה מופע רוק אמיתי. כולם ביחד. איזה מדהימים אתם. כולם ביחד. איזה חמודים אתם. הנה זה בא. גבירותיי ורבותיי, התרגיל הראשון. תרגיל שהבאתי מאמריקה. איך היה? סתם, הנה זה בא. מוכנים? אם נעשה את זה טוב, ניתן לכם גם תרגיל בונוס. פה למעלה. חכו עם הכפיים, חכו, אתם מנכסים, אני עוד יכול להפיל. יש גם תרגילים. זה כדי לשכנע אתכם. פבלו, עיניים על הגב. הצלחתי! קבלו תרגיל בונוס! מכונת עשן! סתם, זה לא התרגיל, הנה תרגיל בונוס, פבלו! לא, אסה! על הרצפה, תודה! גבירותיי ורבותיי, תרגיל אחרון, לשכנע אתכם לשלם, אם עד עכשיו לא השתכנעתם. כשהיד הזאת תלויה, אני רוצה לשמוע אתכם צורכים בהתרגשות. הנה זה בא! לפני זה ילדים! עד עכשיו נהניתם ילדים! היה כיף וצחוקים! אתם הולכים לצאת מבעלי כסף? אז לכו! סתם, ילדים, בסוף המופע כל אחד הולך לאמא ואבא ומבקש 20 שקלים לתת לדוד השחקן, ואם הם לא נותנים לכם זה בגלל שהם לא אוהבים אתכם. סתם, אני צוחק, הם מתים עליכם, הם פשוט קמצנים. הנה זה בא! צריך להתפרנס, מוכנים? אם זה קורה תהיו ברעש טוטלי.